מלאכים הקדוש ברוך הוא. חזק, last time. צאתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. I can't stand on this one all day. יש לה קטנים, יותר נוח לה. מידו, מתפודה אני רוצה סיבה. For me? כן. You should open up a cup. יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סור למורנן, לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו באהבה ורצה להנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה ורצה להנחלתנו, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. שבת שלום. Mama, שלומית ג'ינקל.